להנהן, לא למות, לא למות מכל היופי הזה. אלן מי שאוהבת אותי כמוך בשבילי את כל העולם להפוך. תראו איזה דבר מהמם, החלום הרטוב של כל בונת ציפורניים, לשפוך את כל האבנים בצורה כזאת ושהכל ינצנץ לנו. טוב, אני בעצם רוצה להתחיל את הסרטון השלישי בסדרה של שיבוצים לציפורניים, ולהראות לכם כמה טיפים וטריקים שאני עובדת איתם, והם עובדים בשבילי מצוין. בעבר היינו מדביקות אבנים שהן קטנות עם דבק ציפורניים, זה היה מחזיק, לא מחזיק, לא תמיד זה היה מחזיק שלושה שבועות חודש. לאחר מכן גיליתי את הפטנט הזה, שאני לוקחת אבן שהיא ממש ממש גדולה, נגיד, לא יודעת אם המצלמה באמת תראה, למשל, זה אבן גדולה, הכחולה הזאתי, והדבק לא היה מספיק לי, והייתי לוקחת כדור אקריל קטן, מניחה על הציפון, ופשוט לוקחת את האבן ושמה אותה על האקריל. האקריל אחרי כמה שניות היה מתייבש, והייתי צריכה תמיד לחסות מסביב באבנים, כדי שלא יראו את הצבע האחור של האקריל. וזה היה פחות יפה, אני פחות הייתי אוהבת את זה, אבל זה היה באמת מחזיק. יפה. היום רוב העבודה שלנו מתבססת על ג'לים, וזה נורא כיף היום לעבוד עם ג'ל בשיבוצים, וזה נשאר ולא זז. הפטנט הוא לקחת ג'ל של בנייה, ג'ל שהוא בילדר, שהוא חזק, שהוא באמת יכול להכיל את האבן מכל הכיוונים שלה, ושהיא לא תזוז במשך חודש ללקוחה, ואז אני גם לא פוחדת לשים אבנים בגדלים שונים. אז בשביל הדוגמה הזאת אני אקח טיפס, ואני אראה לכם איך אני עובדת. אני אבחר פה, או שאולי נעשה רגע סדר, אני אחזיר לכאן לקופסה. אגב, בנות, העליתי בערוץ הוולוגים שלי סרטון לגבי סדר וארגון בעבודה עם אבנים. אני אעלה שם כמה סרטונים כאלו שתוכלנה לראות, כי אתם יודעות, אני שדרגתי כאן את המקום, אז מאוד קל לי היום לשבת ולהראות לכם כל מיני דברים שאני מסדרת ומארגנת את שולחן העבודה. אז טוב, קודם כל אני משתמשת במנקד. המנקד שאני רציתי עדיין לא הגיע. אני מקווה מאוד שהוא יגיע כשקלנית תגיע לשיבוצים, כי אחרי שתי הסרטונים הראשונים שהראיתי בערוץ, היא כבר הודיעה לי שלחג היא רוצה שיבוצים. אז הסרטון באמת שאני אעשה על הציפורניים של קלנית, הלקוחה שלי, אתם תראו באמת את כל השיבוצים, יש לה אורך ורוחב, ותוכלו באמת לראות איך אני עובדת. אולי שם יהיה לי קצת קשה להסביר, יכול להיות, אז לכן אמרתי שאני אעשה את זה על טיפס, ואני אראה לכם באמת את הדרך הנכונה לעבודה. אז קודם כל אני רוצה להראות לכם את הפטנט שלי. אני עובדת עם מנקד כרגע קטן, ומה שאפשר לעשות בשביל להרים את האבנים, במקום לטבול את המנקד בפה עם הרוק ולהרים אבן אבן לציפורן, אני מורחת על הקצה שלו בייס ומכניסה את זה ל-UV. ומה שקורה בקצה של המנקד, הג'ל, הבייס, הופך להיות דביק. כשאנחנו מכניסות בייס למכונה, הוא הופך להיות דביק. ואז בעזרת הדביקות אני מרימה אבן אבן. נחמד, נכון? ודבר נוסף, אם את מתעצלת לעשות את זה, כי אני די מתעצלת לעשות את זה עם הלקוחה, רק שבאמת יש לי זמן ויותר פנאי לשבץ לה ואין לי לחץ אחריה, אז מה שאני עושה, הג'ל שאני משתמשת בו כשאני שמה פה, אני פשוט טובלת את המנקד טיפה בג'ל ומרימה את האבן. אז יש לכן ככה שתי אופציות לעשות את זה עם מה שנוח לכן. אני אוציא את המנקד מה-UV, אוקיי? ואני אתחיל לראות לכם איך אני עושה. מה שאני עושה, אם אני הולכת לשבץ שיבוץ מאוד מאוד גדול, מה שאני עושה, אני לוקחת מכחול ומורחת ג'ל בילדר לבנייה. שכחתי להביא את המכחול, הנה המכחול שלי. לוקחת ג'ל, אבל אני לוקחת ג'ל בכמות נדיבה, מכיוון שאם אני הולכת לעשות כאן אבנים שהן גדולות, עדיף שיהיה לי כאן כמות של חומר קצת יותר גדולה, כי בכל זאת זה לא אבנים קטנות.
אני מורחת בדיוק איפה שאני רוצה שהאבנים הגדולות יהיו. עכשיו, אני קצת גולשת לצדדים, כדי שבאמת האבן תשקע וזה יישב. אנחנו חייבות לזכור שאנחנו לא עושות קישוטים ליום יומיים או לשבוע. אבן כזאת אני לוקחת ומניחה רק על הג'ל. לאחר מכן אני אסדר אותה. אוקיי, אז הנחתי, ומה שאני עושה כרגע, כי הציפורן של הלקוחה הולכת להיכנס למכונה, אני טיפה לוחצת על האבנים כדי שהג'ל קצת יצא החוצה ואז האבן תהיה במרכז. אז זה הולך, אני לא ממשיכה לשבץ ללקוחה, כי אין מצב שאני אתחיל להדביק כאן את האבנים בעזרת ג'ל והכל יתחיל לזוז לי. כרגע אני רוצה לקבע את המרכז, את האבנים הגדולות ששמתי, ולכן אני אכניס את היד שלה למכונה ואני אתחיל לעבוד על היד השנייה. לא צריך להכניס להרבה זמן. מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם לוקחת עוד טיפה מהג'ל ומתחילה לשים לה אותו על כל הציפורן, בצדדים, כל המקומות שאני הולכת לשבץ בה אבנים. זה הזמן לשבץ, ולאחר מכן אני מכניסה את היד של הלקוחה למכונה. עכשיו, אני יכולה להשתמש במנקד שלי בעזרת הדביקות ששמתי בייס, או שאני יכולה לקחת קצת מפה ולהתחיל להרים את האבנים. אתן רואות, האבנים בעצם נדבקות למנקד בגלל הג'ל. אם אבן נופלת לי, סימן שהדביקות עברה. סיימתי, וזה משהו חשוב שאני באמת רוצה לומר לכן. יש הרבה מאוד פעמים בצדדים של הציפורן של הלקוחה נשאר מקום, ואתן לא יכולות להכניס את האבן שכבר הנחתם בצדדים, ונשארו חורים קטנים כמו פה, כמו פה, כמו פה. אבנים כאלו לא ייכנסו לי כמו כאן. לכן אני אוהבת להחזיק כמה מידות של אבנים, ואז אין לי שום בעיה בשיבוץ להכניס בפינות ובחורים עוד אבנים, ובעצם למלא ללקוחה את הציפורן. אז לכן כרגע אני עדיין לא אכניס את זה ל-UV. אני אקח את האבנים הקטנות, הכי קטנות שלי, שזה בעצם מספר 5. כשזה מתייבש, מאוד מאוד חשוב עדיין לתת לו את הביטחון ששום דבר לא יצא ללקוחה. אני לוקחת מכחול מאוד מאוד דק, ואני לוקחת מעט מהג'ל, ואני עוברת בין האבנים הגדולות ממש בשקעים, ומכניסה שוב ג'ל כדי להדביק אבן על אבן. הטכניקה הזאת היא בעצם, אני לא שמה טופקוט או סילר או מייבש לק או לק שקוף על האבנים, למרות שזה סברובסקי, אבל עדיין, תראו בנות את זה, זה מאוד חשוב בסי, בקטיקולה, לקחת מכחול דק דק ולשים. זה, למרות שזה סברובסקי, מאוד מאוד חשוב לא לשים על הסברובסקי טופקוט, לא לשים עליהם סילר, כי אתן מאבדות את הברק של הסברובסקי. אנחנו בסך הכל צריכות תמיכה לאבנים שהם לא ייפלו ולא ישתחררו ללקוחה. ואם אני מטביעה אותם בג'ל
ולאחר מכן אני לוקחת מכחול דק ועוברת ביניהם, אז זה לא יזוז ללקוחה גם מעל חודש. אין טופקוט, אני לא שמה טופקוט מעל. מה שכן, בסיום העבודה אתם תראו את זה לציפורניים של קלנית, אני שמה טופקוט כאן בקצה של הציפורן, ובזה ככה היא הולכת, שום דבר לא קורה. אני מכניסה את זה שוב למכונה לשתי דקות. לאחר שזה התייבש ב-UV, אני פשוט מנטרלת באלכוהול את כל הג'ל, כי הוא דביק, וזהו. אני לא נוגעת בזה יותר, וללקוחה זה באמת מחזיק מעמד ולא זז. ואני מתה להראות לכם מי הגיע לכאן. רגע, אני אנמיך את זה בגלל המצלמות. היי קלנית. עכשיו תגידי לכולם שכולם ישמעו, מה את רוצה לעשות? אבנים בכל הציפורניים, הכל הכל הכל. כל עכשיו הסרטונים עכשיו הולך להיות על הידיים שלי. אז בואו אני אראה לכם בנות מה עשיתי לה עד עכשיו. תביא את הידיים. אוקיי, אז מה שעשיתי לה, עשיתי לה מילוי, ומרחתי לה בייס, והג'ל, תעשי ככה, הג'ל דיימונד על הכל, כי אני רוצה שהדיימונד יהיה מתחת לכל השיבוצים, כל מה שאני הולכת לעשות לה. אז אנחנו כבר מתחילות. היא מקשיבה. איזה מקשיבה?
ענת, כל היום טלפונים פה, אנשים לא מפסיקים להיכנס, כאילו שאני לא יודעת מה, אתם שופרסל. באמת, מוכרים לי מוצרים באמצע היום, זאת היא מדברת עם לקוחות, תקחי את זה, לא תקחי את זה, את חייבת את זה, את חייבת את זה. אני גם חייבת יחס בתור לקוחה. זה לא פייר. אני לא פסתי מההתרגשות פה בכלל. היא יושבת איתי פה 3 שעות, ואני אין לי מה, אל תסתכלי, אל תגיעי, אל תדברי, אני לא אוכל, אני רואה מרוכזת, אני חייבת להיות פה. זה מצטערת, ענת, אני כל הכבוד. כי את יודעת מה אני עושה לך? מה? אני שמה לך... אוהבת אותי, אבל כן. אני שמה לך כמעט כל אבן, כאילו, אני רוצה, מכניסה לך את כל האבנים, את כל הצורות שיש. את רואה, עכשיו הבלת אותי. עכשיו, כי אני לא שמתי ג'ל עדיין שם. אז רגע, אז עכשיו להכניס את זה. רגע, נראה שזה לא עקום. נכניס את זה ככה. את רואה למה בלבלת אותי? לא, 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 תיאת הזאת, אני לא צריכה, את יכולה לקחת אותה. אני צריכה אותה, אני צריכה להסתכל. נגיד את היד. עכשיו אני שמה ג'ל. רק בגלל זה אני לא מדברת, כי אז זה מבלבל. קלנית, תגידי תודה לאל שאת לא מדברת. כן, האמת. תודה לאל שיש משהו שסותם לך את הפה. כן, מזל שיש לקוחה שבאמת גורמת על זה. כי אף לקוחה לא גורמת לדברת, באמת, היא לא מפסיקה לדבר, וכל היום כמה שירים פה ומציקה לך, זאת אומרת, את תורידי משהו, אין לי כוח, אני לא מגיעה. בסדר. זקנה שלי היום לא קיבלה צומי. נכון, נכון. נכון, קלנית. אבל במקרה כזה, שתדעי לך שאם אני שותה עכשיו אלכוהול בצהרי היום, זה בגללכם. אני כל שאתה אומרת, אוקיי, אני חייבת מישהו לדבר, אני צריכה להיות פה לידי. כן. היא לא מקשיבה לי בכלל. היא באקסטאזה פה בגלל זה. באיזה שעה אני פה, את יודעת? וואי, קלנית, היום את... 11:20. 11:20, תראי מה שעה, ולא סיימנו בכלל. נשאר עוד... כמה? 3. עוד 3. תגידי לי, את יודעת בכלל כמה אבנים יש כאן? יש לך מושג מה זה לשבץ אבן אבן וגם לעשות מילוי? תאמיני לי שזה מה זה מהר. יש בכל אצבע מינימום 20 אבנים. מינימום. ואני ספרתי רק את הזרת. בטח, היא תספור לי את מה שקטן. מה לעשות? כאילו, בלי עין הרע. מניפה רחבות וארוכות. זהו, עכשיו את זה להכניס. עכשיו הגעתי לציפורניים של קלנית, וכמו שהראיתי לכם בטיפס, אני לוקחת ג'ל בנייה ושמה טיפה יותר כדי שהאבן הגדולה ממש תשקע. טוב, אני מצטערת בנות, כנראה המצלמה קצת עושה לי בעיות. טוב, אז מה שעשיתי, בעצם שמתי את הג'ל בנייה איפה שיש לי את האבנים הגדולות ושמתי טיפה יותר, כי אני רוצה שהאבנים הגדולות ישקעו. את יכולה להמשיך, כי אני ממשיכה. כי אני רוצה שהאבנים הגדולות ישקעו בתוך הג'ל. ואת זה אני מכניסה למכונה. ואז אני יכולה בעצם לשים כאן ג'ל, מבלי לפחד שהם יחליקו. כי כמו שאתן רואות, אני כל הזמן מסדרת ומצמידה, כי הן מחליקות. עכשיו אני מכניסה את זה לא להרבה זמן, כי אני רוצה רק שזה יקבע את זה לכמה שניות. ואז אני כבר אטפל בשיבוצים שנמצאים בצדדים. כן, את יכולה להכניס את זה רגע למכונה. עכשיו מה שאני עושה, אני שמה את הג'ל פה בצד וגם בצד השני, ואז אני יכולה לעבוד בנחת, כי אני יודעת שזה לא זז.
אותה עכשיו, אני נכנסת עם מכחול דקיק בין האבנים בזהירות, אני לא רוצה לפגוע בברק של הסברובסקי, ואני נועלת. זאת אומרת, לא מספיק לי שהן שוכבות על ג'ל בילדר, אלא אני גם רוצה לנעול אותן אחת לשנייה ולהצמיד אותן בדבק ג'ל הזה, שהן יהיו ממש צמודות, ששום דבר לא יזוז. כי אסור לשכוח שאני לא שמה טופקוט, אנחנו לא משתמשות בטופקוט. בנות, אני רוצה להגיד לכם גם עוד דבר חשוב. אירופה היום, השיבוצים חזרו ברמה מטורפת. פשוט מטורפת. זה היה אצלנו בערך לפני 10 שנים, וזה כמובן ירד, ונכנסו ציורים ופיסולים ואקווריום במשך השנים, ומצאנו הרבה קישוטים אחרים. היום השיבוצים חוזרים בגדול. כמו שאתן רואות, אני עובדת עם המון סוגים של אבנים בכל הגדלים. ציפורן אחת כזאת, לא צריך על הכל, ציפורן אחת כזאת ללקוחה, היא תביא לכם עוד 10, כי כשהם יראו את היד שלה, וואי, סורי בנות, יש כאן שיפוצים של הרכבת, כאילו לא מספיק לי הכביש, אלא גם זה, אני ארים טיפת הכל. כשהם יראו את הציפורן שלה, איך שהיא נראית, זה יביא לכם עוד המון לקוחות.